כדאי לכם לשלוח את אור לניו יורק לראות את ההופעה של One Direction, כי היא מעריצה ענקית שלהם, כל היום מדברת עליהם וחופרת עליהם. מאוד, מאוד מאוד. היא מנהלת את האתר מעריצים הרשמי שלהם בישראל, והיא ממש פעילה, כל הדף שלי מלא, אני יכולה להוכיח לכם. והיא ממש מסלפת אותם. זה באמת כאילו, תגשימו לה את החלום ותשלפו אותה לשם, ואת שלי. כי היא אוהבת אתכם מאוד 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 מאוד. והיא כל הזמן רק חולמת לראות אתכם. ובאמת זה משהו שהיא נראה לי כאילו חושבת עליו 24/7. ובאמת היא אדם מדהימה, ואם היא תפגוש אתכם זה יהיה החלום שלה. זהו, וכדאי לכם לבחור בה, כי היא מדהימה. He takes your hand, I die a little, I watch your eyes, and I'm in riddles. Why can't you look at me? Bring all to 1D. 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 Don't